קי"ד א', שורה אחת לפני הסוף. אם כן, אנחנו ממשיכים במאמר העצום הזה, שבספר העצום הזה כל הספרים של הרב קוק הם עצומים. הוא השליח האלוקי המיוחד לתחיית האומה. תחיית האומה שאחרי חורבן לפני 2000 שנה ויותר. 2000 שנה היה חושך, ועכשיו מפציע האור, והוא השליח. השליח האחרון היה רבי שמעון בר יוחאי, והוא השליח הראשון עכשיו. השליח האחרון, רבי שמעון בר יוחאי, הטמין בספר הזוהר את ההדרכות הנצרכות לתחיית האומה, והם נשארו שם בגניזה, והרב קוק הוציא אותם מן הגניזה וגילה אותם. זה לא אומר שמרבי שמעון בר יוחאי עד היום לא הבינו מה שהוא אמר. ודאי אריז"ל הבין וכולו וכולו, גדולי עולם הבינו, אבל הם לא הסבירו לנו את זה בשפה רגילה. האריז"ל לא כותב בשפה רגילה. שפה, זה נקרא לגלות. לגלות זה לא להוציא מן הארון ולמכור. לגלות זה לומר בעברית מובנת. הרב קוק הוא הראשון שאומר בעברית מובנת מה אמר רבי שמעון בר יוחאי. ומה אומר רבי שמעון בר יוחאי? איך לבנות מחדש את החירות, את התחייה הלאומית. כי הוא על הסף, אז הוא שומר ומוסר לנו. מה, לא היו אנשים יותר גדולים מהרב קוק? בוודאי שהיו. אבל לא הגיע הזמן. אנשים תקפו את הרמח"ל. איך אתה מדבר על דברים שהאריז"ל לא מדבר? אז זה גאווה. כלומר, אתה חושב שאתה יותר גדול מאריז"ל. הוא לא ענה. אבל רבו, הרב ישעיהו בסן, שאל אותו. אמר, הם צודקים. עונה לו הרמח"ל. יש הרבה אגרות הרמח"ל. בוודאי שלעומת האריז"ל אני אפס אפסים. הוא לא גילה את הדברים האלה כי לא הגיע הזמן. היום הגיע הזמן. היום אין אריז"ל. היום יש אני, זה מה יש. אני הקטן. ולכן, זו השליחות שלי לגלות. אז הוא מגלה בספרים שלו, הרמח"ל.
כולל הספר שלנו, מסילת ישרים. הוא מגלה סודות שלא הורשו לגלות עד כה. מה זה לגלות? לומר בעברית רגילה. מסילת ישרים זה בעברית רגילה, שמבינים. גם הרב קוק זה בעברית רגילה. שמה תגיד, הוא צריך קצת לשבור את הראש. אני לא שוברים את הראש. אבל אריזל, אתה יכול לשבור את הראש מהבוקר עד הערב, זה לא יעזור לך. זה כתוב בקוד. אם אתה לא יודע את הקוד, אתה לא מבין כלום. זה כתוב בעברית רגילה, אבל בעברית שירית, עליונה, בסדר. צריך לקמת את המצח. מקמתים את המצח, מבינים, זה לא סיני. מניין לי כל מה שאני אומר עכשיו? מניין לי? לא התגלה לי מן השמיים כל הדברים האלה. זה כתוב בסוף מהלך האידאות. לא חבל, היו חושבים שיש לי רוח הקודש. לא, זה כתוב בסוף מהלך האידאות. טוב. אבל, כן. אם הרוחב גם גיבל, גם הרב אמר שהרוחב הוא הראשון? הרוחב הראשון לגלות, אמרתי, שליח אלוקי לתחיית האומה הישראלית. בזמן הרמח"ל זה לא היה תחיית האומה הישראלית. אבל היו דברים אחרים לגלות. יש עוד נושאים חוץ מתחיית האומה הישראלית. מה למשל? מסילת ישרים. או דרך השם, או דת בינות, או כלך פתחי חוכמה, או אדיר ממרום, או עוד ספרים של הרמח"ל. או עוד ספרים שהוא כתב ושרפו לו, כי עשו לו צרות. אבל חשכת הלילה היא שגרמה את חוג הרעיון של האדם ויפאו עין השמיימה על מרחבי אין קץ ועולמיהם. בתורה לא מדובר ואין קץ שמימיים. בתורה וגם הנביאים לא כתוב על עולמות עליונים, לא כתוב על עולם הבא, לא כתוב על השמיים הרוחניים העליונים, כתוב על הארץ. והם שמעתי שמסתה מנתת מתאר הצרם איתו המלכוש וסבתא דגניך. לא כתוב. חכמים מדברים על השמיים. עולם הבא, יש לו חלק לעולם הבא. בעולם הבא צדיקים יושבים. אז החכמים יותר עליונים מהתורה, מהתנ"ך. ודאי לא. אלא בזמן התורה, בנביא, ריבונו של עולם היה פה, פה, על פני כדור הארץ. השכינה הייתה פה, ושכנתי בתוכם. אז אני לא צריך לדבר על שם. זה פה. פה, אני בגן עדן. אחר כך הכל יידרדר, הכל נעשה גיהינום, גיהינום גשמי כמו מחנות השמדה, או גיהינום רוחני, חטאים ושחיתויות שאי אפשר לתאר.
אז אומרים, לא, אל תתייאש ידידי, זה לא כל המציאות. ריבונו של עולם, תחזיק מעמד, במסירות נפש, תגיע לשם. אין מה לדבר פה. מאחד הוא במחנה השמדה, ואתה אמר לו, וירא אלוהים כי טוב, והנה טוב מאוד. תגיד, אתה בא ללעוג לי? אני יכול לומר לו, יהיה לך טוב. אם לא בעולם הזה, אז בעולם הזה. זה מה שאני צריך לומר. ולכן, חשכת הלילה של הגלות, שזה דבר נורא, היא שגרמה להרחיב את חוג הרעיון של האדם. להרחיב. זה לא המצאה. גם בתורה יש עולם הבא. מסכת סנהדרין פרק י"א, מי שאומר אין תחיית המתים מן התורה, הוא מאמין בתחיית המתים, אבל הוא לא מאמין שזה כתוב בתורה, כופר. זה כתוב בתורה, תחיית המתים זה כתוב בתורה, עולם הבא זה כתוב בתורה, גן עדן זה כתוב בתורה, הישארות הנשמה זה כתוב בתורה, הכל כתוב בתורה. אבל בקיצור, הרבה דברים כתובים בקיצור בתורה. שבת, מסכת שלמה, בקיצור. בבא קמא, שתיים, שלוש פסוקים, בקיצור. אז גם עולם הבא כתוב בקיצור. אבל חכמים הרחיבו, פירשו. חכמים הם לא רפורמטורים שממציאים דברים שלא כתובים בתורה. בגמרא מסופר, הילד בא מבית הכנסת, בא מתלמוד תורה, אמר לו הרב, מה למדת היום? זה. ואיפה זה כתוב בתורה? פה. נכון, לקמידי דלור מזה דאורייתא, אין דבר שלא רמוז בתורה. כל הש"ס, בבלי, ראשונים, אחרונים, עד היום הזה, הכל כתוב בתורה. אז זה יהיה מעניין לכתוב איזה פירוש כזה על התורה, שכל הרעיונות שבעולם יראו באיזה פסוק זה נמצא. זה יהיה פירוש מעניין. למה לא כתבו? כתבו. מי? איפה? כתבו מאות פירושים כאלה. כל חכם, הוא לקח רעיונות עליונים, נשגבים, קדושים, טהורים, והראה איפה זה כתוב בתורה. ולמה שלא יהיה אחד שיסכם את הכל? טוב, בימין אפשר. יש מחשב. חומש קצת כבד, אבל הכל נמצא שם. אלא אחר כך מרחיבים. מתי מרחיבים? לפי הצורך. אם אף אחד לא מגרש את אשתו, אין צורך להרחיב הלכות גיטין. אם הרבה מגרשים, צורך להרחיב. אם אף אחד לא אוכל בשר, לא צורך להרחיב. אם אנשים אוכלים בשר, צריך לכתוב עשרות עשרות ספרים על הלכות כשרות בבשר וחלב, כי זה עומד על הפרק. אם אף אחד לא בא לבית הדין על נזקים של בבא קמא, לא מרחיבים. תבדקו תשובות בראשונים ובאחרונים על בבא קמא, כמעט אין כלום. למה? כי לא שאלו, אז לא ענו. כמעט אין כלום.
כמובן, יש רמב״ם, סיכם את הגמרא. בשולחן ערוך, סיכם, ראשונים. אבל תסתכלו בשולחן ערוך, בפתרי תשובה, שמביא כל התשובות. כמעט אין תשובות. כי לא שאלו. אחד הלך לישון, שם את הנר על יד השולחן, הפיל את הנר בשינה, מי צריך לשלם? או, זה כתוב. כי זה קורה. שמים נר. אם לא שואלים, לא עונים. אבל תרומת הדשן, כל התשובות שהוא כתב, לא שאלו אותו. לא שאלו אותו, בפועל לא שאלו אותו. אבל הכל זה שאלות יומיומיות. אז הוא שאל את עצמו, זה לא... זה מחיי יומיום, זה לא דברים רחוקים. אז לכן, חשקת הלילה היא שגרמה להרחיב את חוג הרעיון של האדם, להרחיב את הרעיונות, בהעיפו. עין השמיימה. נסתכל בשמיים. אבל לפני כן, אין צורך. למה? ואיתה הלכתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים. ריבונו של עולם, מתהלך בתוכנו. אנחנו לא צריכים מחקרים על עולמות עליונים. אנחנו לא צריכים ניחומים. ספר קהלת. מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? תחת השמש זה עולם קשה. עוני, סבל, צרות. רוצה רשימה של צרות, תקרא כל ספר קהלת, תראה כזה אנציקלופדיה של כל הצרות. דמעת העשוקים, ואין להם מנחם. לא רק שהם עשוקים, אתה לא יכול גם לנחם אותם, אתה גם לא יודע מה לנחם אותם, מה תנחם? הילד הזה מת בגיל שנה, מה תנחם אותו? זה עונש, מה ידבר איזה זה עונש? על מה עונש? הוא מת בגיל שנה. הוא מת בגיל חודשיים. זה מלא עשוקים. דמעת העשוקים. זה ספר קהלת. אז מה אתה מציע? אני מציע שני דברים. א', אין יתרון תחת השמש. מעל השמש יש. בעולם הבא תקבל פיצוי תשלום בכל. אל תדאג. זה לא כל כך רחוק. ב', בינתיים אני אלמד אותך איך לשרוד פה. כי בינתיים זה מה יש. אז בואו נחשוב יחד. איך תחזיק פה? אי אפשר כל הזמן לומר בעולם הבא, בעולם הבא. אבל עכשיו אתה בעולם הזה. אז נראה. יש דברים לא טובים. יש דברים טובים. נתרכז בדברים הטובים. נתעלם בדברים לא טובים. אבנים. איך לזרוק אבנים? אתה לא קובע את העיתים. מי שקובע את העיתים זה הקדוש ברוך הוא. הוא קובע אם נולדים, הוא קובע אם עיתים. לפי המצבים השונים שהקדוש ברוך הוא קובע, תראה איך אתה יכול לעבוד את השם בכל המצבים. אני אסביר לך איך עושים את זה. יש אנשים אומרים, זה לא יכול להיות ששלמה מלך כתב את זה.
למה? כי בזמנו בארץ ישראל היה גננת. ויושב איש תחת גפנו ואיש תחת תאנתו כל ימי שלמה. ואבנים וזהב נחשב כאבנים. וזהב נחשב פחות מאבנים, סתירה בין פסוקים. סתירות כאלה נסתדר כבר. אז איך הוא כותב כזה ספר עם דברים קשים? שאלה מעוניינת של החוקרים. תשובה. היה לו רוח הקודש, הוא ידע מה יקרה. היה לו רוח הקודש, זה מעניין. כל ספר כתובים זה ברוח הקודש. כל הנביאים זה בנבואה. הוא יכין לנו מחיה לדורות הבאים. גם כתב שיר השירים, לא רק כהן. גם כתב משלי. איך להיות מוסרי וטוב. משלי זה בכל המצבים. שיר השירים זה במצבים העליונים, וקהלת במצבים הקשים. היה אחד במשבר עצום. לא יודע מה קרה, התגרש, זה. לקח את השיעורים שלי שנתתי בספר קהלת, לא זוכר איפה, מכון מאיר, ערך אותם, יצא מן המשבר, נסע תלמיד חכם, בזכות ספר קהלת. טוב, על מרחבי אין קץ, מרחבים עליונים, ועולמיהם, עולמות עליונים. יש לא רק העולם שלנו, יש עוד הרבה עולמות. כמו שכתוב בשיר השירים, עולמות אין מספר, אל תקרא עולמות אין מספר, אלא עולמות אין מספר. זהו. לכן, כיוון שההווה מקולקל, יונקים ניחומים מן העתיד. אפשר גם מן העבר. טוב, אבל העבר היה. מן העתיד. וחשקת חורבן בית ראשון. וסילוק השכינה העליונה. ומה עם חורבן בית שני? אז למדנו את השיטה. שיש רק חורבן אחד, חורבן בית ראשון. אחרי חורבן בית ראשון, יש נשימת אוויר אחרונה לקראת הגלות. אדוני, אתה בא איתי לסיביר. תנו לי רבע שעה להתארגן, תתארגן. זה בית שני. זה חורבן בית ראשון. וסילוק השכינה העליונה. שכינה עליונה. יש גם שכינה תחתונה, ודאי, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב אותנו. הוא שוכן בנו. אבל הוא שוכן, לא בגילוי, גילויים עליונים אדירים, אלא מינימום של מינימום. כמו חולה אנוש שוכב במיטה. ברוך השם, הוא לא מת. אבל מלבד זה, זה כל מה שיש בו שהוא לא מת. הוא לא חי, הוא לא קם, הוא לא הולך, הוא לא עובד. הוא כמעט מת. הוא בקבר, עצמות יבשות. נס. יוצא מן הקבר. לא יאמן. חשבנו שהוא מת. הוא לא מת. יש עדיין רוח חיים. יקום לתחייה. יקום לתחייה, זה הספר הזה. הרב קוק פה מנבא מה יהיה. הרי זה היה הנושא
שאותו סופר ביקש לכתוב קובץ היהדות ועתידותיך. כאשר הוא, אותו סופר, כופר אפיקורוס, סבר שאין עתיד ליהדות. אין, נגמר. אפשר לומר הספק, נגמר היהדות. האם הרב קוק מוכן לכתוב? בוודאי, אני לא כותב בחוברת שלך. אבל הנושא כשלעצמו מעניין. אז הוא כתב במקום אחר. איך הוא יודע עתידות? הוא נביא? חכם עדיף מנביא. ככה כתוב. אומר אמר, איך חכם עדיף מנביא? נביא יודע עתידות, חכם לא יודע עתידות. חכם לא יודע עתידות, הנה, אני אנבא לכם עכשיו נבואה. זה נדיר שאני עושה את זה, אני אעשה. אני מנבא שהנייר הזה ייפול. ראיתם? נביא? זה לא נביא, מה זה לא נביא? אתה יודע את חוקי הפיזיקה, חוק הכבידה. גם החכם הוא יודע חוקים. לא רק חוק הכבידה. אומר המהר"ל, הוא גם יודע את החוקים הרוחניים של היקום. ולכן הוא מנבא. אפילו יותר מנביא. כי נביא, אם השם מדבר אליו, הוא יודע. אם השם לא מדבר, הוא לא יודע. וחכם, הוא תמיד יודע. רוצים לראות עוד פעם? תמיד הוא יודע. לכן תמיד החכם מנבא. אז עכשיו כל חכם יוכל לומר אני נביא. הוא לא יגיד שהוא נביא, כי הוא לא שקרן. הנביא מנבא, אומר הרמב״ם, בהלכות יסודי התורה, ועוד מקומות. הנביא הוא מנבא בדיוק. לא יכול סבור פרס. הנביא לא מנבא שזה ייפול. הוא מנבא בדיוק מה יהיו התנועות שלו כשייפול, ובאיזה זווית הוא ייפול. מה שהחכם לא יכול. למה הוא לא יכול? מה שנקרא הכאוס. יש יותר מדי כוחות. מה שנקרא משוואות בלתי לינאריות. אי אפשר. זורק מטבע, אי אפשר לנבא בדיוק. אם זה ייפול על עץ או איזה. והנביא זה מדויק. אמר ירמיהו וחנניה בן עזור, אתה נביא שקר, אתה תמות השנה. והוא מת בכ"ט באלול. ומשפחתו הסתירה מותו לומר שהוא מת באלף בתשרי. כדי לעשות את ירמיהו נביא שקר. יאללה נו, מה זה משנה יום אחד? לא. נביא יקלע אל הסערה. זה מדויק. וחכם, זה לא לגמרי מדויק. אבל אני לא צריך מדויק. אני אומר לך, אל תשים את זה, זה ייפול. הרמב״ם שואל, איך אפשר לדעת מי נביא? אם הוא מנבא וזה קורה. אם ככה שואל הרמב״ם. מה עם כל גם בהקדמה למשנה וגם בזאת סודי התורה. יש בעלי כוחות שמנבאים מה יהיה. כל מיני, וזה, קוראים בקפה, קוראים בקלפים, קוראים בתה, קוראים במצפתל, לא יודע. ומנבאים דברים. אומר הרמב״ם, הם מנבאים בערך, כי יש להם אינטואיציה, זה הכל, בערך. הבחור הזה יהיה תלמיד חכם, הבחור הזה גם. אבל הוא לא יודע אם הוא יהיה רב בפתח תקווה,
או בגבעת שמואל, לא, זה הוא לא יודע. בערך. אז כל בעלי הכוחות, אומר הרמב״ם, יש להם אינטואיציה. יש לו מילה בערבית שאני לא זוכר אותה, במורה נבוכים. זה דומה לאינטואיציה. זה פוגש בן אדם, יודע לקרוא את הבן אדם. בא בחור, באתי לדבר איתך, כדור ודולח. אתה רוצה להתחתן. איך הוא יודע? אתה רוצה בחורה יפה, עדינה, בלה בלה בלה, בלה בלה בלה. נביא. בא בן אדם נשוי. יש מתחים בינך ובין אשתך. איך הוא יודע? אנחנו תמיד נראה. חכם, אבל הנביא לא מדבר בחוכמה, הנביא מדבר בנבואה, והחכם מדבר בחוכמה. אז יש מעלה לחוכמה, לנבואה. שיש מעלה לנבואה לחוכמה, זה פשיטה, בשביל זה אני לא צריך דברי חז"ל. כולם יודעים שנביא הוא לעילה, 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 לעילה. אבל יש גם חכם עדיף מנביא. למשל, הוא יודע עתידות, אז הרב קוק יודע עתידות. איפה היינו? סילוק השכינה העליונה. אמרנו שכינה התחתונה, עצמות יבשות. עם ישראל נראה כאילו מת, מת. נפוליאון, הוא יצא למלחמה, כבש את פרוסיה, זה גרמניה. כמובן הפרוסים מאוד נעלבו, כי הם לוחמנים, ומה הצרפתי הקטן הזה, המטומטם. בסוף זרקו את נפוליאון. אבל כמובן העלבון נשאר. צריך להאשים מישהו. את מי האשימו? כמובן, את היהודים. איך אנחנו אשמים? לא, למה לקרוא? סברה, תמיד, היהודים אשמים. היו רואים יהודים ברחוב, היו מזהים שהוא יהודי, מתנפלים עליו במכות, וצעקו, הפ, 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 ראשי תיבות, ירוזלימה, אסט פרדיטה. ירוזלימה, בלטינית זה ירושלים. אסט היא פרדיטה,
אבודה. ירושלים אבודה, ארץ ישראל אבודה, עם ישראל אבוד, הפ הפ. אז היהודים החליטו, חכמים אמרו, שמותר ללכת בלי זקן, כדי שלא יזהו שהוא יהודי. גויים הלכו בלי זקן, יהודים עם זקן, ראו אדם עם זקן, מיד הפ הפ, מכות רצח. מותר ללכת בלי זקן. מותר להיות לבוש כמו גוי, יהרגו אותם, מכות. אז צעקו, הפ הפ, ירוזלימה אסט פרדיטה. אז אם אתם פוגשים את מלך פרוסיה או שר פרוסי, תזמין אותו לירושלים ויראה אם ירושלים אבודה. זה יהיה מעניין. אתה צעקת הפ הפ, ירושלים אבודה, ירושלים אבודה, עם ישראל אבוד, הכל אבוד. דגל ישראל פה. הוא יראה את זה, יתאבד על המקום. אנחנו לא אבודים, אבל היינו באמת נראים גוססים. זה נכון. מה? מה אתה אומר? איפה באירופה? מה? הפ הפ, לא אמרתי, בפרוסיה. פרוסיה, פרוסיה זה חלק מגרמניה. גרמניה, כל המדינות באירופה היו מפוזרות, ו10 מדינות וזה. אחר כך התאחדו. האחרונים שהתאחדו זה איטליה וגרמניה. איחוד גרמניה. היו הוהנזולרנד ופרוסיה ובאדן וזה, כל מיני. כמו שארצות הברית, זה גם 1,000 מדינות התאחדו. אז זה היה בפרוסיה שצעקו הפ הפ. אתה יכול לשים בחנות שלך. הפ! הפ! אז כבר הם ישאלו מה זה, מה זה? ותוכל למכור 10% בשביל. טוב, וכן, הידיעה האלוקית, סילוק השכינה העליונה. הפ, כותבים H-E-P. H-E-P, ירוזלם אסט, הפ הפ. טוב, זה לא היה מצחיק, היכו יהודים ברחוב. סילוק, הידיעה האלוקית. מהתגלות בהווה. בהווה, סילוק השכינה מהתגלות בהווה. ההווה הלך. אז מה יהיה? עתיד. באוצר החיים של האומה. באוצר החיים של האומה מסכן בגלות. היא שגרמה להרחיב את אופק המחשבה של האומה ולעדנה בנסיעת העין למרחקים. בלית ברירה, דיברנו על מרחקים, על העתיד, על עולמות עליונים, כי ההווה אבוד, ההווה הפ הפ, העתיד, טוב, אז דיברנו עתיד, דיברנו עולמות עליונים, דיברנו עולם הבא, דיברנו נשמות, דיברנו תחיית המתים, על מה אתה רוצה שנדבר? כשהעולם הזה הוא כל כך קשה בגלות. זה הנחמה, נחמת אמת. אז המחשבה התרחבה, לכאורה הרחבת המחשבה זה רבע. קודם דיברנו בהווה, בעולם הזה, עכשיו מדברים בעולם הבא. נו, התגדלות. זה לא כך. זה בגלל ש... בהתחלה, בידי האלוקית, ההווה היה אלוקי. ההווה נפל. אז מדברים על העתיד. ולפרט,
מה שהיה גנוז ובלוע בזיו אורו של הכלל כולו. כלומר, כל הדיבורים על העולם הבא, על העולמות העליונים, אמרנו, זה לא המצאה, זה לא רפורמה, זה תמיד היה, אבל זה היה בתמצית, זה היה בחצי מילה, זה היה גנוז, זה היה רמוז, זה היה מובן מאליו, זה היה מילתא דפשיטא, גנוז ובלוע בזיו, אורו של הכלל כולו. כלל ישראל היה מלא אורה וקדושה וטהרה, אבל עכשיו כלל ישראל נפל. אין כלל ישראל, יש עם מפוזר ומפורד. אז עכשיו צריך לפרט את זה לגרושים, לכל יהודי ויהודי. וכל יהודי ויהודי הוא נאחז בעולם הבא. עכשיו, ברוך השם, היום, בארץ ישראל. גם ההווה הוא טוב. גם העולם הזה הוא טוב. זהו. עוד לא כמו בזמן המלך שלמה, כמובן. אבל זה גם הרבה אורה, הרבה מאוד. אבל אז לא הייתה ברירה. יוצא פרדוקס שכל הלימודים העליונים הנשגבים על העולמות העליונים, זה בא מהמצוקה הנוראה שהייתה פה. אבל כמובן, גם כשמדברים על עולמות עליונים, צריך להיזהר, כי עלולים לדבר על עולמות עליונים ולהפקיר את העולמות פה, מה שנקרא הזיות. צריך להיזהר מאוד. הוא מדבר על זה בספר אורות. אנשים פשוטים לומדים סדרי תורה, הוזים, אומרים שטויות, כל מה שקרה עם שבתאי צבי וכל מה שקורה היום, כל מיני שטויות. אומר הרב קוק, חוזה והוזה, תלכו את השערה. הוזים. אם אתה מול קריאת ים סוף, מה אתה רוצה לעשות? מה אתה יכול לעשות? המצרים פה, פה יש ים סוף, פה יש מדבר, סלעים. פה יש חיות טרף, מה אתה יכול לעשות? כלום. השם ילחם לכם ואתם תחישו. נכון. אבל היום, השם ילחם ותחישו, יש אויבים. כך עובד ולך למלחמה. השם ילחם לכם ותחישו. הוא הוזה, הוא הוזה. אז כשאין ברירה, אין ברירה. הרופא אומר, מה שלום הזה? אומר הרופא, הם יכולים להתחיל להתפלל. זאת אומרת, אין לו מה לעשות. אבל כל זמן שיש לו מה לעשות, הוא עושה כל מה שהוא יכול. אז זה לא שאפשר לעשות משהו ולהתפלל, אפשר לעשות. אז לפעמים, חוזים. צריך מאוד להיזהר, כן. אז כתבו את התלמוד בבלי, רואים שנכנסו לא לעולם הבא, אלא לעולם הזה, ולכל הפרטים נפרטים. זה נכון, אבל בגמרא יש גם הרבה על העולם הבא. כמו שאמרנו, כל ישראל יש לנו חלק לעולם הבא, וזה יש לו חלק לעולם הבא, בעולם הבא צדיקים יושבים, ועצרותיהם, ראשיהם, בנים איזים ושכינה. הזכרנו בהתחלה, בהתחלה. כבר עברו 40 דקות, מי יכול לזכור כל כך הרבה זמן? אז ודאי שבגמרא מדובר על העולם הבא. אני לא זוכר בעל פה כל המקומות, יש הרבה מקומות.
פרק שלם, סנהדרין, כל ישראל יש להם חלק מהרבה, משנה ומתארים, מי אין לו, מי יש לו, וזה, וגן עדן, ועולמות עליונים, מסכת חגיגה, פרק ב', מעשה מחכבה, מה זה, ודאי שבגמרא יש הרבה, יש גם בבקמה לשלם נזקים, נכון, אבל יש גם עולמות עליונים. אז זה בצדק דיברו, אבל גם כשמדברים לא לאבד את הקשר. מי ששאל אותי אתמול, אחד אמר, אם בעלך מכה אותך אל תתלונני, כי אם הוא מכה אותך סימן שהשם גזר שתחטפי מכות, ואם את תמנעי אותו מלהכות אותך, המכות יבואו ממקום אחר. אמרתי, אין בעיה. כתוב בשולחן ערוך, שמי שמכה את אשתו כמו שהגויים עושים, בדין מכה אותו. ושלא ימנע בית הדין מלהכות אותו. כי אם בית הדין מכה אותו, סימן שנגזר מן השמיים שיכו אותו. ואם הוא ימנע מבית הדין לקוט אותו, אז יבואו לו מכות ממקום אחר. אז כבר עדיף שזה יהיה מבית הדין. נכון? הנלס כסיל, כאיוולתו. איזה מין דיבורים זה? שהיא לא תתלונן אם בעלה מכה אותה. ברוך השם זה נדיר. גברים מכים נשותיהם. רק אחד מתוך שבעה. ודאי שצריך להתלונן ולא להזות, אבל זה בא מהשם, זה בא מהשם, וזה גם בא מהשם שהיא תתלונן, גם זה בא מהשם. מה השם נעצר פה? כשהוא מכה זה מהשם, ואם היא מתלוננת זה לא מהשם, וכשבית דין מכה אותה זה לא מהשם. אומר השופט, my dear fellow, you are a killer. כיסא חשמלי. אדוני השופט, אני יכול לשאול שאלה? כן. אתה מאמין בהשגחה פרטית? Yes. אתה מאמין שאם האדם הזה נהרג בכף ג' לנובמבר בשעה 2:15, זה נגזר מן האל? Yes. אז מה אתה רוצה ממני? להושיב אותך על כיסא חשמלי ולהדליק את החשמל, ואם נגזר מהאל שתתחשמל, תתחשמל, ואם לא, אז מה אתה נלחץ? איך קוראים לזה בגמרא? לשיטתך, נכון? ואתה לא מאמין בהשגחה אלוקית? כן? אז אם לא נגזר שתמות, זה שב על הכיסא. זה לא נוח לעמוד, יותר נוח לשבת. Interesting, huh? Isn't it? טוב, עד כאן.